קוקוסו, ירושלים. ברוכים הבאים לירושלים. אנחנו מסתכלים על העיר העתיקה בירושלים. עיר עתיקה חיה. כבר מלפני 2000 שנה גרים כ-30,000 תושבים. וכאן קיים בית המקדש, היה בית המקדש, התקיימו קורבנות. כיום יש מקומות מאוד חשובים גם לנצרות, גם לאסלאם וגם ליהדות. וזה אפילו דומה קצת לקינקקוג'י בקיוטו. ברוכים הבאים לאוניברסיטה העברית בירושלים. אחת החוויות הכי מעניינות והכי מסתוריות שהשתתפתי בהן היה ב-15 באפריל במקדש שנקרא מקדש סואה במרכז יפן למרגלות הר שנקרא הר המוריה. הוזמנתי על ידי חברים להר הזה לטקס מיוחד שמתקיים מדי שנה, ובטקס הזה עולים לקורבן 16 איילים ומוקרבים ומונקים כמנחה לקאמי, לאל. כאשר החבר היפני התקשר והזמין אותי לטקס הזה, חשבתי ששמעתי את זה לא נכון. אמרתי, אתה בטוח שמקריבים חיות לקאמי? הרי בספרי הלימוד שלנו, בטקסטבוק, אנחנו מלמדים את התלמידים שלנו, שדם זה לא טהור, זה רע, וזה מתרחק ממקדשי שינטו. איך זה יכול להיות? ביקשתי ממנו שוב לחזור על אותם דברים, והוא חזר בדיוק על אותם דברים. ואמרתי, אני חייב ללכת ולראות. ואכן, הגעתי, ובטקס המסתורי שהתקיים בתוך מבנה שנקרא מקויה, היו מנחות, ראשים של איילים, שהונקו כמנחה אל הקאמי. ולא רק זה, חלק מרכזי בטקס היה מעין עמוד שהובא אל מרכז הבמה, והונח אל מול הקאמי. ונאמר לי שבעבר היו קושרים לשם ילד, ומביאים אותו כמנחה לקאמי, אבל רגע לפני מוציאים את הסכין ומשחררים אותו מכבליו ונותנים לילד המסכן לברוח. למישהו כמוני, שנולד על סיפורי התנ"ך, שלומד על זה, שיש לו זהות יהודית, זה כמובן היה מסתורי מצד אחד, מצד שני זה גם היה מאוד ידוע, או דבר שהוא למדנו עליו בבית ספר, אנחנו לומדים את דברים כאלה בתנ"ך. איך זה יכול להיות שסוג כזה של תקסים מגיעים מהצדדים המנוגדים של היבשת האסיאתית, מיפן מצד אחד ומישראל מצד אחד. אז כאן זו הייתה התחלה שלי של העניין בפרויקט הזה, ומאז שהתחלתי לדבר עם אנשים, הסתבר שיש הרבה מאוד אנשים שחושבים שהיו קשרים עלומים בין שתי התרבויות האלה. ואני חושב שזה מאוד מעניין. בעקבות כך, לפני כמה שנים ארגנתי קבוצת מחקר של חוקרים, אספתי חוקרים מישראל, שהם כולם עוסקים ביהדות בעיקר, ולקחתי אותם ליפן, הם לא ידעו שום דבר על יפן. אמרתי להם, בואו, אני רוצה לקחת אתכם ליפן, להיפגש עם אנשי דת, לבקר במקדשים, להשתתף בטקסים, ותספרו לי מה אתם חווים. וזאת הייתה חוויה מאלפת. בסופו של דבר גם קיימנו כנס לפני מספר שנים. שינטו, או דתות יפן, כפי שהם נראים מעיניים יהודיות, ובכנס הזה נאמרו דברים מאוד מאוד מעניינים. It is hard not to think of the biblical passage which described the way the Ark of the Covenant was carried by the priest in the desert. Moreover, when seeing the happiness while carrying the Mikoshi, this is the Mikoshi, I could almost see in my eyes the realization of the description of King David leaping and dancing before God as God was carried in the Ark of the Covenant. And this is a vision that for me it was only in a myth in reading the Bible, but as we were walking there, I sensed this is what I'm seeing. I actually feel that I'm walking and seeing King David dancing before the Ark of Covenant. This is something that was never alive for me. I guess the important part of it, or the purpose, is to show the similarities, because we take it for granted that the
Jewish religion and Shinto are so different. And I think I forgot to say that I'm all overwhelmed by the quality of the lectures. And in many cases, they have shown very clearly the similarities, despite our view of the differences between Shinto and Judaism. עכשיו אני רוצה להגיד כמה מילים על איך בעצם אנחנו חוקרים תופעות דתיות. אז אם אנחנו רואים איזושהי תופעה דתית מעניינת, או תופעה בעלת הקשרים דתיים, אז אפשר לחקור אותה בשלוש דרכים. דרך אחת היא כמובן לחפש ממצאים, ויש כאלה אנשים שמנסים למצוא ממצאים עלומים שמקשרים בין תרבויות שונות, בין תקסים שונים, בין דתות שונות. אוקיי? זה דרך אחת להסתכל. אפשר לחפש חפצים ארכיאולוגיים, אפשר לחפש באמצעות DNA קדום, אפשר לחפש באמצעות השוואה אנתרופולוגית במנהגים שונים. אז זה דרך אחת. דרך שנייה זה כמובן הדרך ההשוואתית, שלוקחים מספר דתות ומחפשים גם מאפיינים משותפים, אבל גם דברים שונים. אבל הדרך השלישית שאני חושב שהיא הכי מעניינת, זה מה שנקרא juxtaposition. זאת אומרת, להסתכל על דת אחת דרך הדת השנייה. לא לבטל את העצמי, את העצמי. אז במקרה שלנו, מדובר על להסתכל על דתות יפן, או להסתכל על השינטו היפני, על המסורות הדתיות היפניות, דרך עיניים יהודיות, ולהפך. להסתכל על היהדות דרך הדתות היפניות. וזה מה שניסינו לעשות בפרויקט של הקבוצה של החוקרים. לא לבטל את העצמי, אלא כיצד נראה שינטו בעיניים יהודיות. עכשיו, יש הרבה דברים שהם מעניינים והם משותפים. דוגמה אחת, שאלה בסיסית שיש בכל מחקר דתי, זה איך בני אדם מתקשרים עם האל. איך הם מתקשרים עם האלים או עם האל? אז התקשורת יכולה להיות באמצעות תפילה, ואנשים דתיים מאמינים שבאמצעות תפילה הם ככה מתקשרים עם האלים. דרך נוספת זה באמצעות צליל, נכון? אז במקדשי שינטו זה באמצעות טופי טייקו, או באמצעות החליל שמשתמשים בו בעת כסים. במקרה היהודי זה יכול להיות דרך השופר שפותח את שערי שמיים. דרך נוספת היא באמצעות מנחות. וזה מה שקרה כיום ביפן, נכון? במקדשי שינטו אתה אמור להעניק מנחה אל הקאמי כדי ש... לבקש משהו או כדי לשרת אותו. ביהדות המנחות האלה כבר לא קיימות. הן היו קיימות ביהדות הקדומה, שהיו מעניקים מנחות אל בית המקדש. זאת אומרת, יש דרכים שונים לתקשר עם האלים, שאפשר למצוא הרבה מוטיבים משותפים. פסטיבלים, נכון? פסטיבלים כזה גם, יש להם כמובן בהקשר היפני לפסטיבלים, יש תפקיד חברתי מאוד חשוב, אבל זה גם דרך לחגוג ביחד עם האלים. נכון? ימי חג, כמו שלושת הרגלים. אז זאת אומרת, גם אם לא מוצאים ממצאים משותפים, וגם אם אי אפשר להשוות, מדובר על קונטקסטים מאוד מאוד שונים, אני חושב שלהסתכל בדת אחת דרך הדת השנייה, יכול להיות מאוד מעניין ואפילו מאוד מועיל. יש קבוצה נוצרית פרוטסטנטית, שנקראת מקויה, וזה בדיוק אוהל מועד, זה על שם המקויה. מקויה הוא מבנה שבתוכו נערכים טקסים דתיים ומקדשים שינטואיסטיים. אז הטקס שהשתתפתי בו ב-15 באפריל, זה היה בתוך מקויה, מבנה גדול, שמצד אחד נמצאים הקאמי, שהובאו מהמקדש הראשי, ביניהם יש את המקום, את הקאמידן, איפה שאנחנו מניחים את המנחות עבור הקאמי, ובצד השני נמצאים המתפללים ובני הקהילה. והתפקיד של כהני הדת, הקנושסן, זה בעצם לקחת את המנחות ולהעניק אותם לקאמי, לשים אותם מול הקאמי, כמובן תוך תפילה אדירה וגם מוזיקה מיוחדת. האווירה בתוך המקויה ללא ספק הייתה מחשמלת. מקדש נוסף, אם אספר מהחוויות שלי, מקדש חשוב נוסף להבנה של כיצד השינטו התפתח או האמונה הדתית ביפן התפתחה, הוא מקדש שנקרא איזומו, איזומו טיישה, שנמצא במערב יפן. ושם גם כן ביקרתי עם כמה חברים, עם חוקרים של יהדות, ואני זוכר שנעשה לנו סיור במתחם של המקדש. עכשיו המקדש נראה מאוד פשוט, הצבעים מאוד פשוטים, אפורים, שחורים, חומים, אבל יש חלוקה בין חלקים טהורים או חלקים קדושים יותר וקדושים פחות. ושנכנסנו, התאפשר לנו להיכנס קצת יותר מהקהל הרחב פנימה, להתקרב קצת יותר אל הקאמי, קצת יותר אל האלים. ועשינו שם סיבוב במתחם, וזה היה כאילו שאנחנו חזרנו בזמן לשיעורי התנ"ך. זאת אומרת, אתה נכנס מחלקים שהם
חול, חלקים פשוטים, אל חלקים קדושים, יותר ויותר ויותר. ואני זוכר את החוויה הרגשית, האמוציונלית, שהייתה לי ולחברים הדתיים, זו הייתה בהחלט חוויה אדירה. אז זה מה שהמריץ אותי להקים את קבוצת המחקר ולנסות לחשוב על מה שנקרא comparative religion, דת משות... או השוואה בין דתות שונות או בין תפיסות דתיות שונות. עכשיו עוד דבר, שאני התחלתי לדבר כך עם אנשים, אחד הדברים שהכי הופתעתי, שיש הרבה מאוד יפנים שמתעניינים בזה. עכשיו לא רק מתעניינים בזה, הם שואלים על כך שאלות והם בודקים את זה. אני חושב שזה קשור לחלק מהשאלה לגבי הזהות היפנית. אני חושב שהחיפוש אחר הזהות או חיפוש אחר המקורות קשור במספר תהליכים שיפן עוברת בשנים האחרונות. למעשה בשלושה עשורים האחרונים יפן עוברת סדרה של משברים. מצד אחד הכלכלה מדשדשת ויפן נמצאת במיתון כלכלי מתמשך. מצד שני הכלכלות של סין וקוריאה נושפות בעורפה של יפן. יש כמובן את אסון פוקושימה לפני כעשור, שבו היפנים הרבדו הרבה מהביטחון העצמי שלהם, ועכשיו אנחנו נמצאים בפתחו של משבר הקורונה. אז דווקא בתקופות כאלה יש חיפוש אחר זהות, יש חיפוש אחר משמעות. וכאשר מדברים עם יפנים יותר ויותר על הדברים האלה, נראה שיש עניין רב. כשאני מדבר עם אנשים נראה שה... עניין הרבה יותר מפותח, וזה מסתדר מצוין, מכיוון ששנה הבאה בדיוק 70 שנה ליחסים דיפלומטיים בין ישראל ליפן, זה זמן מצוין לחשוב על זה יותר. לגבי השאלה של היחסים או היחס לדת ביפן, אנחנו יודעים שלאחר מלחמת העולם השנייה, בחוקה היפנית יש הפרדה בין הדת למדינה. המדינה לדוגמה לא יכולה לתמוך בחינוך דתי. ולכן תפיסת הדת של יפן היא מאוד מאוד שונה משל היהדות. אם אנחנו חושבים על זה עכשיו, השאלה המרכזית, האם היפנים דתיים? כן ולא. הם דתיים אם אנחנו תופסים דת בתור מנהגים. הרי יפנים הולכים למקדש, הם משתתפים בפסטיבלים, מרימים אומי קושי, מעניקים, יש קמעות רבות ביפן. אז מהבחינה הזאת הם בהחלט דתיים, הם הולכים למקדשים בשנה החדשה, הם נגברים במקדשים בודיסטיים, אז מהבחינה הזאת הם דתיים. אבל אם אנחנו תופסים דת כאמונה, אז היפנים לא דתיים. הם לא מאמינים מהבחינה שכמו שאנחנו מאמינים. אז אפשר להגיד שהדת בהחלט נוכחת בחיים היפנים, אבל באופן שונה. עכשיו, למה היפנים מתפלאים שאני מספר להם דברים על הדת שלהם? מכיוון שלפעמים אתה צריך עין חיצונית כדי להבין על עצמך. גם על היהדות. אני זוכר שאחד הסיפורים שסיפרתי ליפני שאני מישראל. אז הוא שאל אותי, האם אני נוצרי? אז אמרתי שלא, שאני יהודי. אז הוא אמר, יהדות? מה זה יהדות? הוא לא הכיר יהודים. ואז הוא אמר, יהודים זה אתם שמנשקים פסי מתכת בכניסה לבתים. ואז חשבתי על זה ואמרתי לו, נכון. זאת אומרת, אנחנו ביהודים, אנחנו מנשקים מזוזות בכניסה לבתים, זה כמו קמיה שלנו. אבל אף פעם לא חשבתי על זה שבעיניים חיצוניות זה נראה כאילו שאנחנו מנשקים פסי מתכת בכניסה לבתים. לא כולם כמובן. אז לפעמים צריך בדיוק את העין החיצונית כדי להבין יותר על עצמך. אז במקרה היהודי, בעבר, בהיסטוריה, אם היו שאלות, הלכת לרב, נכון? והרב אמור להכריע בכל מיני סוגים של שאלות. במקרה יפני יש חלוקת עבודה. אם יש לך שאלות שקשורות לדוגמה לחקלאות שלך, לשדה שלך, ליבול שלך או לבית שלך, אתה מרגיש שיש הרגשה רע, יש חוסר טהרה, יש שדים ורוחות, אתה הולך לכהן הדת במקדש השינטואיסטי. כי זה בדיוק התפקיד שלו, לקשר בין הקאמי לבין האדם. אבל אם יש לך לדוגמה בעיות עם אשתך, אתה לא הולך אליו, הוא אומר לא, את זה אני לא, אני מתעסק ביחסים שבין האדם לאלוהים. אני לא מתעסק עם בני אדם. יש לך שאלות של בני אדם, תלך לכהן הדת הבודהיסטי. אז אתה יכול ללכת לכהן הדת הבודהיסטי, אבל אם אתה הולך אליו ואומר, תשמע, השנה השדה שלי לא גדל כמו שצריך, האורז שלי לא גדל כמו שצריך, אתה יכול לעזור לי? תגיד, סליחה, אני לא מתעסק ביחסים שבין האדם לאלים. אם תריב עם אשתך, אתה יכול לבוא אליי ולדבר. אז זאת אומרת, ביפן יש אפילו חלוקת תפקידים פנימית בתוך הדת. כן, עוד דבר לגבי דתות יפן, שאני חושב שזה מאוד מעניין. וזה גם קשור ליהדות, וזה דבר שאני למדתי.
ביפן הדתות הן לא מה שנקרא mutually exclusive. זה שאתה מאמין או מקיים פרקטיקה דתית של דת אחת, לא שולל אותך מלקיים פרקטיקה דתית של דת אחרת. ולכן, נכון, אומרים ביפן, האמרה הידועה, שיפני נולד בטקס שינטואיסטי, לאחר מכן הוא מתחתן בכנסייה נוצרית, וכאשר הוא מת, אז הוא נגבר בגבורה בודהיסטית. והיפנים לא רואים בזה שום בעיה. לעומת זאת, ביהדות, נכון, התפיסה היא שאתה לא יכול להיות גם יהודי וגם נוצרי. אבל מסתבר שפעם כנראה שכן. זאת אומרת, אם מסתכלים על היהדות הקדומה, כמובן האמונה השינטואיסטית החלה ביהדות, אבל עוד לפני כן, לפחות בשלבים הראשונים, הייתה אמונה במספר אלים. עוד דוגמה, דוגמה נוספת. האלים היפנים, הקאמי, יש להם כוח, יש להם הרבה מאוד כוח. אבל יש להם כוח מאוד מאוד ספציפי בטריטוריה שלהם. יכול להיות שהקאמי של טוקיו, שאתה לוקח אותו לקיוטו, כבר אין לו כוח. זאת אומרת, זה רעיון שקשה לנו להבין, שהקאמי בעצם, הכוח שלו הוא מוגבל, הוא לא כוח אינסופי. אבל גם בישראל הקדומה זה היה כך מסתבר, שהיו אלילים שונים, שהם היו מאוד טריטוריאליים מהבחינה הזאת, שיש להם כוח עוצמה בעמק מסוים, אך לא בהר אחר. וזה דבר שאני ידעתי, או למדתי, רק בעקבות העיסוק הזה, או בעקבות הפרויקט הזה, שמנסה להסתכל על שינטו בעיניים יהודיות. ולהפך. אני חושב שעכשיו 70 שנה ליחסי ישראל-יפן, זו הזדמנות מצוינת לחשוב על כל מיני דברים. אז אם אנחנו מסתכלים על היחסים בין ישראל לבין יפן, או בין היהודים לבין יפן, אנחנו רואים שהיו קשרים היסטוריים מסוימים בתקופה המודרנית, שבאו יהודים ליפן בתקופת מייג'י, בתור סוחרים, זה יכול להיות מארצות הברית, או מרוסיה אסיאתית. יש כמובן את הסיפור של סוגיארה, הדיפלומט היפני שבעזרת הוויזות שלו יהודים רבים ניצלו בתקופת השואה. לתקופה שאחרי המלחמה יש חידוש של יחסים דיפלומטיים, ובימים אלו יש יחסים כלכליים מצוינים בין יפן לבין ישראל. יש עניין רב בהייטק הישראלי, ויש עניין רב של ישראלים בכלכלה היפנית. אז על גבי זה אפשר להוסיף עוד שכבה של עניין. אנחנו מתעסקים לא רק בכלכלה ולא רק בהיסטוריה, אלא גם בדתות. בואו אנחנו נחשוב ביחד כיצד אפשר לחשוב על הדת היפנית בעיניים יהודיות, וכיצד עכשיו אפשר לחשוב על יהדות בעיניים יפניות. סומה-סן הוא אדם יקר. אני אחד האנשים הכי מעניינים שאני פגשתי ביפן. יש לו התלהבות עצומה לחקור תחומים שהוא מתעניין בהם. והוא היה יכול להיות חוקר בכל אקדמיה, אבל הוא החליט להיות חוקר בפני עצמו. הוא מבקר, יש לו ראייה מדהימה של הקשרים. הוא מסתכל על מצגים אומנותיים, הוא מסתכל על פסלים, הוא מסתכל על תהפוכות, ויכול לזהות ממש כיצד תרבות עוברת ממקום למקום. אני חושב שהוא, מהבחינה הזאת, הוא עושה שירות אדיר בקשר שבין יפן לישראל. המחקר שלו הוא מחקרים מעניינים, מרתקים אפילו, שאני נהנה תמיד לדבר איתו. הרבה פעמים בקובה נפגשנו בעיר מולדתו, ואגב אכילת סושי טעים, שוחחנו על נושאים שקשורים ליהדות, ליפן ולמה שביניהם. אבל זה שהוא מקדיש הרבה מעצמו כדי ליצור את החיבורים האלה, הוא יוצר חיבורים אנושיים מדהימים בין יהודים לבין יפנים. בפעם האחרונה שהוא ביקר כאן באוניברסיטה העברית בירושלים, נערך סימפוזיום מיוחד, שבסימפוזיום הזה דובר על הקשרים, או על יפן, ישראל ומה שביניהם, ואז הוא הציג כמה דברים שקשורים למחקרים שלו, על יהדות ברחבי אסיה, ואני זוכר שזה היה אירוע מרתק. אני זוכר שהוא גם ביקר אצלי בבית לפני כמה שנים, ונפגש עם הילדים שלי, והוא היה כל כך חביב אליהם, ובסוף הילדים שלי אמרו, איזה אדם מקסים, תמיד הם שואלים אותי, מה עם סומה-סן? אנחנו מחכים שסומה-סנסי יחזור חזרה לירושלים.